טוב, ערב טוב. אני רגילה לכתוב, אני לא רגילה לדבר. אני רגילה להיות מאחורי הקלעים. ראשית, זה לא מובן מאליו כל אלה שיושבים פה. יושבים פה אנשים ש... איך אמר הרב אביטן? והם רביעי, התעצבנתי על המקלדת עליהם, והם פה, והם מחייכים, והם מבקרים אותי, כי הם יודעים ש... אני עיתונאית מצד אחד, אבל אני חברה מצד שני, ואין קשר אחד לשני. אז אני מאוד מעריכה אתכם שבאתם, בני, שלמה, יורם, תומר, מישל, מירי, אסתר, סין. באמת, תודה רבה שיש פוליטיקה לצד לחוד ויש חברות לחוד, ואתם באמת הוכחתם היום שיש חברות. נמצאים פה עוד כמה אנשים שאני מסתכלת עליהם מצד ימין ככה, מסתכלת על מרקוביץ' ועל הליקי. אני למדתי באורתה דיבי, ואני אומרת לכם שאם לא הייתי לומדת באורתה דיבי, לא הייתי היום שום דבר. כי ברגע שכולם הפסיקו להאמין בי, הם התחילו. הם התחילו להאמין. יושבת פה שולי מקס, היא הייתה רכזת חינוך חברתי. היא התחילה להאמין שאני יכולה לכתוב, שאני יכולה ליצור, שאני יכולה לעשות. ואמרתי, אם אנשים מבוגרים מאמינים בי ומורים בכל זאת למדו, אולי באמת אני שווה משהו. והתחלתי לנסות באמת לראות מה אני שווה, והצלחתי בכמה תחומים, ברוך השם, תודה לאל. נמצאת פה המשפחה המדהימה שלי, האחיות המקסימות שלי, האחיינים המקסימים שלי, שבאמת כאילו כל כך עודדו. כיסי שרון שמתעקש, אני אזכיר אותו כל פעם. באמת שתמכו, שעודדו, שמסנג'רים אותי בכל אירוע בר מצווה וזה לכתוב את הקליפ ואת זה, סולחת להם. יש לי עוד משפחה, יש לי משפחת עמי טכנולוגיה אשקלון שמצאת פה. זה הבוגר שחינכתי לפני 4 שנים. שמתחתן אותו עוד מעט, מזל טוב. ויש פה עוד 4 בוגרים שלי. אני רוצה להגיד לכם, באמת, דיברנו על חינוך. אני אומרת שהחינוך הוא משהו מאוד מתיש ומאוד קשה, ואולי גם מקצוע תובעני. אבל אם אתה לא הולך לשם עם נשמה, אל תלך לשם בגלל השפשות. תעשה טובה לעצמך ולילדים. החינוך שלי לתת לתלמידים את מה שנתנו לי מרקוביץ' ואליקי שנמצאים פה, שבעצם נתנו לי באמת הזדמנות להרגיש שאני שווה בין שווים. אם מישהו הוציא תואר, כשמרקוביץ' אמר לי בית בית, את הוציא תואר, אני צחקתם, עד איזה תואר, אין לי אפילו בגרות. איזה תואר, את אפילו בגרות אין לי, ולא האמנתי, ולאט לאט אנשים האמינו בי. אבל נמצא פה את המשפחה השנייה שלי, נמצאים פה דניאל ואריאלה, ואהבת אלינו המקסימים שלנו. אני חושבת שאם המשפחה הזאת לא הייתה מאמצת אותי בכיתה י' א', אני גם לא הייתי איפה שנמצאת היום. אני לא אמצא אותך, אני לא אמצא אותך. הם באמת היו שם כל הדרך, בהשלמת הבגרות, בתואר הראשון, בתואר השני, בתעודת הוראה, בגיוס לצה"ל, הם היו שם. הם היו שם, ורוצה להגיד לכם שדניאל כל כך השקיע לספר הזה, שאם הוא היה משקיע ככה ולמצוא לי חתן, הייתי מתחתנת מזמן. תבינו שאם הוא הצליח להתרים את רמי איבגי בספר, תבינו איזה, כמה הוא השקיע וכמה הוא התאמץ. באמת, אין לי כמה אני אוהבת אתכם, כמה אתם באמת באמת אנשים הכי חשובים בחיים שלי. אלי, זה לא מובן מאליו מה שאמרת ומה שעשית ומה שתרמת, ואתה יודע שיש לך חלק מאוד מאוד נכבד בספר, ואני כאילו, אני לא יודעת למה זכיתי דווקא להיות חלק מהחיים שלך ושל יפעת, כאילו, לדעתי זכיתי, כי זה לא מובן מאליו, אני לא זכיתי אהבה כמו זה. דניאל וסמדי, תודה שהסכמתם לי להיכנס לשכול הפרטי שלכם ולעשות ממנה מצירה. זה לא מובן מאליו, לא כל אחד אוהב. נמצאת פה גם רינת מסילתי, נמצאת פה?
היא הלכה כבר? ירידת בצלילת היא הייתה הראשונה שגם נולדה לילדה אחרי שהבן שלה רועי נהרג, וגם אותו דבר, הילדה גדלה לצד האח השכול, וכל פעם הייתי מסתכלת והייתי אומרת, מישהו צריך להבין, מישהו שיושב בגן לידה בכיתה צריך להבין שהיא נושאת על גבה מטען. ושדיברנו על הספר, אני רוצה רק שתדעו שניסיתי לראות איך הספר באמת התקבל אצל ילדים. ויש פה גננת בשם פרלה שפתחה לי את הגן שלה. ונכנסתי לגן והעברתי את הסיפור לילדים, וחבר'ה, אל תפחדו לספר להם על שכול. הם צמאים לזה, זה עושה אותם גאים יותר. באמת, אני הודיתי לכולם, יש פה הרבה אנשים, שסובש פה מישהו אחד שיושב, שהוא נחבא אל הכי. לפני שאני אגיד אותו, באמת אציין את אמא שלי היקרה שנמצאת פה. שאני מבטחה שאתה מעדיפה שאני אשיק עכשיו ברית מילה או תמונה ולא ספר, אבל כל דבר בעיתו. יש פה מישהו שנחבא אל הכלים שעזר לי כל כך בשקט שלו ליצור את היצירה הזאת, את השיר שראיתם, הוא הפיק אותו מוזיקלי, והוא לא דרש תמורה לזה, אבל תשאלי רק לנגן שיהיה משהו להמיד, הוא לא דרש תמורה, וזה לא מובן מעיניו, כי כבר אין אנשים כאלה. עדיאל, אני רוצה להגיש לך. בכלל התכוונתי לכתוב אותו כקטע טקסט לטקס יום הזיכרון. נכנסתי למשרד של אחותי ושל המנהלנית, אני לא יודעת מפה סוזי. אמרתם, תקראו מה אתם אומרים. הם קראו והחלו לדמוע. אמרתם, תעצרו, זה לא הולך לטקס. זה נשמור בצד. ואז גילו לי שיש דבר כזה שנקרא מימון המונים. ואמרתי, יאללה, נצא עם החלום אל האור. והרבה אנשים טובים עזרו לי בדרך, כמו פיני, כמו שלומי אמסלם שנמצא פה, כמו אלי, כמו דניאל. עוד רבים וטובים שיושבים כאן היום, נתנו יד בכדי שהספר הזה יצא לאור. אני ממש ממש מודה לכם. מה התשובה? לא קנית ספר. לאחרון חביב, אני רוצה להודות לאיתמר שמעון. ולהרעייתו המדהימה שנכפת על הכלים ויושבת שם מאחורה, שכל כך האמינו בי, וכאילו תלכי עם החלום שלך, את מוכשרת. כשאתה שומע יותר מדי דברים, כל הזמן שאתה טוב, שאתה טוב, שאתה טוב, בסופו של דבר זה תופס. אז תודה לכם שפתחתם לי גם את ליבכם, את ליבכם, ולא מובן מאליו. תודה לכל מי שהגיע היום, זה גם לא מובן מאליו, אני עשיתי רשימה. מי שלא הגיע הוא נכנס לרשימה השחורה. באמת באמת תודה לכם, שנזכה לדברים משמחים יותר. אני רואה דוד שלי, דניאל, התעקש לעלות גם על הבמה להגיד כמה דברים, אבל לפני שאני מעלה אותך איתי, מרקוביץ'. כל מה שילד צריך זה מבוגר אחד שיאמין בו. זה המשפט.